הם קראו שהעיקר הוא רבינו אבלאו. כן, הם הסכימו למכתבים, הם התרשמו מאוד, שניהם. זה מצווה לפרסם את זה. שזר ובן צבי או ידידים, כולם יודעים. ובזמן שהוא היה נשיא, הוא נכנס אליו בכל זמן, בכל איזה זמן, וכשהגיע המכתב, כל המכתבים הוא ראה אותם. ואני הייתי אצל בן צבי גם כן. הוא היה בטבריה, ואני הייתי אצלו במלון, ונתתי לו מתנה ספר לקוטי הלכות, אז מה מעכב? אבל רואים שהמכתבים האלו, שני הנשיאים הם החליטו שזהו הגאולה. Le 9 Shevat 5718 à Tibériade. La vérité en exil. À Monsieur Zalman Shazar, homme bon et agréable, bénédiction de vie et de grande félicité. Je t'ai envoyé avant-hier des mets exquis que tu aimes beaucoup et j'espère qu'ils te procureront beaucoup de plaisir. Et maintenant, je t'envoie aussi un beau cadeau des trésors de notre maître, prunelle de nos yeux, fleuve jaillissant, source de sagesse. Le souvenir du juste est une bénédiction. La venue du Mashiach a pour but principal de dévoiler la vérité dans le monde. C'est cela l'essentiel de la délivrance, car aujourd'hui la vérité est dans un exil profond et chacun dit qu'elle est de son côté. La vérité et le mensonge correspondent respectivement au roi et à l'esclave. Et à cause de la recrudescence du mensonge, le fils du roi a été échangé avec le fils de l'esclave au point que l'on a pensé que le fils de l'esclave est vraiment le fils du roi, et à l'inverse, le fils du roi, celui de l'esclave, comme on le voit dans les contes de Rabbi Nachman, les fils échangés. La destruction du mensonge et le dévoilement de la vérité se réalisent principalement lorsqu'on s'annule complètement jusqu'à arriver à se considérer comme de la poussière. Comme le dit le verset, « Mon âme sera pour tout le monde comme la poussière ». En effet, tout croît de la terre et toutes les choses et toutes les créatures sont attirées vers la terre et il est impossible de s'en éloigner si ce n'est par une force coercitive, c'est-à-dire que quelqu'un contraint la chose, l'enlève de sa place sur terre et l'éloigne d'elle. En fonction de cette force de coercition, la chose s'éloigne de la terre et lorsque cette force cesse, la chose revient sur terre qui par sa force d'attraction attire tout vers elle. S'il n'en était pas ainsi, il n'aurait pas été possible de rester sur terre et il aurait été normal de tomber de la terre du fait qu'elle est ronde et que tout le monde se tient sur son pourtour comme on le sait. Il existe un juste véritable fondement du monde sur lequel tout repose. Ce juste unique dans le monde est modeste et humble et se considère comme la poussière. C'est à cause de cela qu'il a une force d'attraction capable d'attirer tout le monde vers lui et de le rapprocher de Dieu et de sa sainte Torah. Ainsi donc, il aura été normal que tout le monde soit attiré vers ce juste qui est du niveau de la poussière et qui possède une force d'attraction comme nous l'avons dit. Mais à cause d'une force de coercition, les gens sont séparés et éloignés de lui, c'est-à-dire qu'il y a des gens qui par leurs paroles et leurs actes contraignent d'autres et les éloignent de ce juste. L'éloignement du juste est proportionnel à la force de coercition. Cette force provient essentiellement de la fierté, de l'orgueil et de la recherche des honneurs. Les personnes craignent que leur honneur soit diminué et qu'elles soient méprisées quand elles se rapprochent de la vérité. C'est pourquoi celui qui veut connaître la vérité pure doit véritablement abaisser son savoir, se souvenir de son insignifiance et de sa bassesse véritablement, et de tout ce qui lui est arrivé depuis qu'il existe. Lorsqu'il ressent sa bassesse véritablement, alors assurément la vérité se dévoile à lui, la force d'attraction prenant le dessus sur la force de coercition, il va être attiré très rapidement vers le juste véritable, comme c'est inscrit dans le Likutei Moharan, enseignement 70 de la première partie du livre. Je prie pour la prospérité de ta maison et de ceux qui vivent avec toi, bénédiction pour la santé du corps et de l'esprit. הנשיא שזר ראה גם את הפתק, אני יודע. הנשיא שזר כן. ראה את הפתק. כן, כן, ודאי. ומה הוא אמר הוא לכם? קיבל את זה. ואמר שזה חתיכת נייר יכבוש כל העולם. ככה אמר לי.
למה לא פרסם את זה? למה לא גילה את זה אז? מה הוא אמר? מה היה? הוא לא הגיע... האוילם היו רחוקים לגמרי מברסלב. רק עכשיו אפשר לדבר כי האוילם ממשיך עם עצמם. לרבינו. אבל הוא קיבל את זה בשלמות. כן. שזה... שניהם. גם הנשיא בן צבי. גם הנשיא בן צבי וכל המכתבים, הוא הלך אליו ושניהם קראו את המכתב ונתרשנו מאוד. אז משיח מחכה. זה רק אני יודע, הוא סיפר לי, הנשיא שזר סיפר לי שכל מכתב שבא לו, הוא הלך תקף לבן צבי, לנשיא בן צבי. והנשיא בן צבי שיבח מאוד המכתבים. גם הנשיא הרצוג כתב לכם מכתב... כן, כן. אתה יש לך? אני לא שומע. הנוסח של... אני שמעתי, זוכר שהוא אמר... איפה... אצל מורבנדור. כן, שהוא מאוד מעריך... צריכים להגיד לו שזה שלי. אבל שהוא מאוד מעריך את זה. הוא כתב שם שהוא מאוד מאוד... נורא מאוד. מעריך את... כן. אז עכשיו למה יש... ויכולים אפשר על ידי... אז המכתבים האלה מקרבים את עם ישראל לרבנו, זה טוב שאנשים יהיו להם את הספר יבי הנחל, זה מדבר מ... כן, כן, כן. הוא בעצמו נתרשם מאוד מכל המכתבים. מכל העניין, כן. והוא לא כל כך מהר, הוא מדבר דברים כאלה, מה שדיבר על המכתבים. מה עכשיו אנחנו צריכים לעשות? גם כן רואים הקבלה, אבל אולי צריכים לקבל ממני רשות לפרסם את הקבלה. את המכתב. הוא שלח עדיי. הנשיא הרצוג. אבל לפרסם צריכים לקבל רשות. ודאי, ודאי. אז צריכים לדבר עם אביבה, שהיא תדבר איתו, אם הוא מסכים לפרסם את המכתב. זה דבר גדול. כן. עכשיו, כשנעשה לסבא מסיבה בבית הנשיא... זאת אומרת, סבא. הנשיא שזר, והנשיא בן צבי, והנשיא הרצוג. שלושה נשיאים. מזומן. כן. אנחנו רואים שבית הנשיא מקבלים אתכם עד היום הזה. כן. וחשבנו שיהיה טוב. לפחות עכשיו שיצא איבי הנחל החדש, איבי הנחל, הם כולם, הם מסתכלים עליי כמלך, כצדיק. אבל זה מקרב, זה הספר, איבי הנחל, מקרב את כולם, מי שקורא בספר, הוא אומר שזה פלא. כן. אז נעשה מסיבה לכבוד סבא. מה שהתפיס הנשיא, הוא בדק כל המכתבים ולקח תמצית ולקח הוציא והתפיס 32 מכתבים. לב. כן. ובזה הוא פתח שער גם להדפיס, צריכים להדפיס כל ספר רבינו וגם כל המכתבים שיש עוד, שלא נדעו. יש אצל עורך דין, יהודה שמה, בתל אביב. ברעננה או בתל? לא, הוא ברעננה, הוא עורך דין ברעננה. יהודה שמה. כן, רובין. רובין. זה העורך דין שהיה ברעננה? זה שהיה לוקח אתכם למקווה? כן, כן. כן, רובין. רובין. כן, יהודה רובין. יש לו כמה מכתבים שאתם... יש כמה מכתבים שמצאו
בזמן החיפושים. בגנז. הוא לקח אותם, טוב. וצריכים להגיד לו שנצטלם את זה, נצלם את זה. כל מכתב הוא... גם אני חושב בגנזך של המדינה יש עוד, גם בגנזך של הנשיא שזר יש עוד מכתבים שנמצא בעזרת השם, שימצאו, שעוד לא מצאנו. כן, יש עוד מכתבים.